מורנינג ולוגמס יום 4. בוקר טוב לכולן. נונוש, תעשי בוקר טוב. שלום. תציעי את זה מה זה, זה מתונף. שלום. אז השעה תכף 8:30 בבוקר, ואנחנו הולכות לגן. גן חיים ש... בוא, תעלי. אנחנו הולכות לגן, ים כביסה מאחוריי. I couldn't care less. אוקיי, אתמול הייתי פשוט גמורה, והלכתי לישון. עם נונוש. עם נונוש. אז אנחנו הולכות לגן, ואחרי זה אני הולכת לפגישות ברחובות. ברור ש... חשבתי לרגע שיש שם מטטה, אבל מפתיע, אין שם מטטה. נוני, נתחיל את היום שלנו? יאללה, בואי. אני אראה לכם מה לבשתי. רגע, שושקי. לבשתי טי-שירט אוברסייז מ-Pretty Little Thing, ג'ינס ש... כבר גדול עליי, which I'm happy, ג'ינס עם אבנים מזרה, הסניקרס הצ'אנקי מזרה, אני הולכת לשים את זה יחד עם הג'יוונשי שלי, הגילים מצופה, הכסופות הקטנות, מתה עליהם, הם כבר שימשו אותי כמה פעמים, וזו בהחלט הייתה הזמנה חכמה. שנלך? יאללה. See you soon! הורדתי את הנוקי בגן, ועכשיו אני קופצת להביא קפה, ובא לי קרואסון חמאה של פנינה פאי. פשוט קרואסון חמאה ריק. פשוט ככה בא לי. אני הולכת להביא. קפצתי כאן למשרדים של One Project, אני צריכה לאסוף צ'קים. איפה הכניסה? איפה המעליות? שם? כאן? The checks. עכשיו אני נוסעת לאיזה חנות רהיטים פה בסביבה. Let's do this. בדיוק יצאתי מהסייל רהיטים הזה. כאילו בוא נגרר את כל מה שנשאר, כל הזפת שנשאר ונמכור אותו, ובמחיר גבוה. אז לא מצאתי כלום, אבל אתמול פתחתי את מה שקיבלתי, מה שהזמנתי, אז אני אראה לכם, הזמנתי מאליאקספרס מתקן ש... הנה הברגים, מתקן שתולים אותו, ואז זה בול בשביל הדייסון אראפ, תולים את זה כזה, אני מניחה שאת זה עכשיו שמים ככה, בקיצור תולים את זה ואז פה שמים את כל הראשים של האראפ, ופה שמים את הדייסון עצמו, ואז זה לא מתבלגן לך והראשים לא הולכים לאיבוד, אני אשאיר קישור בתיבת המידע. אם יש לכם גם את הדייסון אייר ראפ. נחזיר את זה לקופסה. טוב, מה שאני אעשה, אני אסע חזרה לאשדוד למשרד. זה נראה לי חשוב, זה ברגים או משהו. אני אסע למשרד ואני אראה אתכם כבר שם.
מרגישה, כאילו אם לא הייתי, אם הייתי נוסעת לפה במיוחד, לחנות רהיטים הזאת, הייתי מה זה מתבאסת, אבל בגלל שלא נסעתי במיוחד, הייתי פה באזור אחרי One Project, אז בסדר. עכשיו אני במשרד, ואני רוצה לצלם ריל על האוטפיט שאני לובשת. לאסוף את הבייב מהגן. לא שומעות? מה זה הקור הזה? אוו, פתאום, מאיפה אני אסע? אני אסע מפה. פתאום נהיה קר. איזה הזיה. אני לא מבינה את זה. היה מה זה נעים. תראו, אני עם טי-שירט. מה? אתה צודק? So, רגע, איבוז! הייתי במשרד. עבדתי, יואו, זה סוף שנה. סוף שנה זה מלא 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 בירוקרטיות ודברים שצריך לעשות. אני מתה מרעב. יש את הסיר בבית שעדיין לא טעמנו ממנו, אני וענוק. אז אני פשוט ניסה, ניסה הביתה, אני מוציאה אותה קצת יותר מוקדם. עכשיו 3. וגם הגיעה חבילה. תכף נראה אם בן יוכל להביא לי את החבילה. ומה עוד? כן, הגיעה חבילה של נקסט, שהזמנתי לה מלא טרנינגים, כאילו חליפות פוטר. יש לי מה זה בעיה בארץ עם חליפות שהן אובר צבעוניות. כאילו, כל מיני, לא יודעת, כל מיני נצנצים כאלה וזה. קיצור, אז אני אוהבת להלביש את הנוק בבייסיקים, אם כבר בייסיק. אגב, תיקחו את זה גם כטיפ אליכן, כדי שבייסיק יראה יוקרתי. עדיף שהוא יהיה חלק לגמרי, בלי סמלים, בלי קשקושים, בלי ציורים. עכשיו, ברור שיש ציורים שאני מתה עליהם. כאילו, ראיתי שבצ'ילדרן פלייס יש את הבמבי המאמם וזה, ודברים כאילו רכים ומתוקים. אבל אני פחות אוהבת את כל ה... שזה נראה פשוט מאוד מאוד גן in your face כזה. אז זהו, אז אני מזמינה לה המון מנקסט. אני מתה על האיכות של נקסט. מי שגבר אימא, אני לא צריכה לספר לה, אתם בטח כבר כאילו יכולות ללמד אותי. אז החבילה הזו הגיעה, והזמנתי לה עוד חבילה מנקסט, שכאילו הם לא יודעת למה הם התעכבו כל כך הרבה זמן. וזהו, ואני צריכה לפתוח נושאים שבוע הבא צילומים בטומי קוסמטיקס. אז גם זה צריך, לא שלי, אני הפעם לא מדגבלת. והיום הולדת של אנוקי בשבוע הבא, כפרה. שאני כאילו, אני יש לי כל כך הרבה עומס על הראש, שאני אפילו לא מצליחה לכתוב את כל מה שאני מנסה, כל מה שאני נזכרת במשהו, אני כזה, תזכרי עכשיו, תעזי את זה עכשיו, אבל מה אני אעשה? Anyway, אני אסוף את הנוקי, נגיע הביתה, נוכל, אולי נצא לטיול, נראה איך המזג אוויר יהיה, טיול כזה עם שום אוויר, and I'll talk to you soon.
ביי. ונוקי בבית, אכלנו, ובדיוק הגיעו לי חבילות. הזמנתי מאתר של לילית, אמא פשוט שיגה את אמא שלי על הגלוס הזה של אסנס. פשוט מצאתי אותו באתר של לילית, לילית זה היבואן הרשמי. והזמנתי לעצמי את ה-Real Techniques מברשת ששמעתי עליה, רציתי לנסות אותה. תכלס הזמנתי את הכל כדי להגיע למשלוח חינם. והזמנתי את ה-Very Rose של נוקס, שזה סבון פנים. צירפו לי פה כמה דוגמיות. Lovely, lovely. כן, אבל הכי חשוב זה הגלוסים לאמוש, אז זה אמא שלי הזמינה לה. היא תביא לה אותם. אני באה לשחק איתך. נוקי, קיבלתי מארז, קיבלנו, אני ואת, ואבוש. קיבלתי מארז סופגניות משופרסל מרקט פלייס. תקשיבו, יש להם קונספט מה זה מגניב, הם פתחו מרקט פלייס עם מגוון של קטגוריות, אופנה, תכשיטים, ספורט, משחקים, ילדים, משקפיים. בקיצור, אז הם שלחו לי את המערה הסופגניות הזה לחנו. איפה הבת שלי? הנה את! הנה את שובבה! את באה? בוא נשחק. בן עוד מעט חוזר מהעבודה. אוי, ואז יהיה לי קצת יותר קל להשתלט על הבלגן הזה. בואי. בואי פרוח, בואי. בואי נשחק. מה יש לי כאן? אנוקי! אנוק! בואי! תראו מה אמא שלי קנתה לה. אמא שלי קונה לה את כל הצעצועים. ספר כזה שאושר, נניח יש פה שוטרת. בא לי להכין סופגניות אשל, שזה מפורסם כאילו בכל הרשת. כוס קמח, כוס קמח תופח וכוס אשל, ולתגן פשוט. Happy happy dance day, when we learn something new we do the happy dance day. Happy happy dance day. When we learn something new, we do the happy dance dance. Anouk, מה אתה אומר בפה? פטי בר? אני חושבת שאני אשים קצת סוכר וניל, שלא יהיה דלוח. אני מחלטרת עם שקית סוכר וניל. בוא נשים את הבלילה בשקית זילוף. נוקו! נונוש! ונשים פה. מה, אין לי? נחתוך משהו כזה, כי זה צריך להיות עבה. היה לכם טריק לראות עם השמן חם. ענוק, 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 ענוק!
אנו, תתרחקי לי שם בבקשה. לוקחים קפץ, תוקים אותה בתוך השמן, ועם השמן, אם יש בועות מסביב, סימן שזה עובד. ננמיך טיפת השמן. אין לי מושג איך זה יוצא. כאילו לא עשיתי הרבה שמן כי לא היה לי מספיק, אבל זה נראה לי סבבה, נראה לי. אני אמשיך לתגן ונראה מה יהיה. קצת נדבקו לי לתחתית. יצא לי עוברי סופגניות. טוב, נראה לי שהבנתי את הקונספט. בוא נראה. הבלילה נוזלית מדי כדי שאני אשתמש במספריים, אבל תראו, זה יוצא ממש חמוד. יוצא עוברים כאלה. חמודים, עוברי סופגניות. עוברי חנוכה. שהיא מרוכזת בססמי סטריט. תקשיבו, האימהות מוציאה ממני צדדים שמה זה לא מאפיינים אותי? כאילו, דיברנו על זה, אני לא בשלנית. אני אוהבת לאפות, אני אוהבת להתעסק בכינוכים, בעוגות, בעוגיות. אני לא בשלנית, אני פחד, הפחד חיי זה שמן. ואני איכשהו כאילו עוד שנייה, אתם מכירות את המים הזה, אני תמיד מסתלבטת על אבא שלי. שכאילו אני מרחוק, אקח את הצ'יפס ואני אזרוק אותו ככה מרחוק, ואבא שלי יבוא יעשה ככה יד בתוך השמן, ירגיש עם זה חם. סתם, לא באמת. אבל הבנת את הקונספט. וזה יוצא לא רע. בוא ניתן. אוקיי, וואו. אוקיי. וואו. וואו. וואו, איזה טעים. נו, קבוע איתי תמי. ימי? ממש טעים. אני מניחה לך את זה פה. את יכולה לאכול לבד. תאכלי, אמרי, תאכלי. יצא להיט. להיט, להיט, להיט. הנה, תראו, זה נניח יצא עובר ממש גדול. זה עובר של כאילו 5-200 קל. זה עובר של קיסרי, זה... טוב, תקשיבו, בן עכשיו קילח את נוקה והוא מרדים אותה. הבית כאוטי ברמות, ברמות. אבל מה שאני אעשה עכשיו, אני לא אנקה ואסדר. אני אסיים את הוולוגנס 3, אני אעלה אותו, ואז אני אהיה בראש סבבה לתקתק פה את העניינים. וואי וואי, איזה יופי, בעדי היקר. האמת ממש קר. טוב, תקשיבו. סיים, בדיוק ידעתי את ולוגנס 3. כן, אנחנו בארבע עכשיו. אנחנו נשתלט על מה שקורה פה, כי בית נקי, ראש נקי, עבודה נקייה, עשייה מרובה. נדליק גם לראות. איזה סקסי אתה בגופיית סבא. מזכיר לי את הימים מהם בשנות ה-60, שמודל היה בלב הכל. איך יודעים שגבר נהיה אבא? גבר נהיה אבא? כשהוא מתחיל לשים גופי וצבא בבית. ככה. ככה נעשה ולוג סקס. כן, רק אם יש לי צופה בבלוגים, אתה עומד למות. אמא
רוני. אתה רוצה, אתה יודע מה, אני אשאיר את זה? אני אשאיר את הקטע הזה? איך זה? איך אני משחק הרכס ביום? מה זאת אומרת? אני אשב עונות. מה? מה פתאום? ראיתי. יאללה. בואו נתקדק. מה, תראו מה קניתי לנוקי? מנקסט. דיברתי איתכם היום על החליפות. אז חליפה כזו חמה. כולה פליז כזה בפנים. ואלו הטרנינגים שאני מתה עליהם לגן. זה חלק. קניתי לה גם מקיווי. אני אצא לאוטו, אני אביא את החבילות. בא לך לצאת? מה לעשות? לאוטו. קל לך? קיצר. באמת החובה. קיציתי שתגידי את זה. אז זה הטרנינגים. הזמנתי לה בעוד צבעים, זה פשוט... ועכשיו זה הגיע, כן, הם פשוט צורקים את החבילות אחרי שעות הפעילות, ואז אני מקבלת הודעה, ואז אני רואה חנות סגורה. כן, יעילים. וזה, צבע כזה, ורוד פיצ'י. קניתי לה הבייסיקים הכי טובים. זה מנקסט, הגופיות לשים מתחת, הגופיות הארוכות. וזה... ואחרי שבן יביא לנו את ה... מה שקניתי לה משילה ומקיווי, אני אראה לכם. Well, אני עושה עכשיו ארוחת ערב. אני עושה פסטה, שמנת, פטריות וקישואים. עכשיו, אין לי מושג איך זה יעבוד. לא יודעת, בא לי להכניס קישואים. ניסיתם? תעדכנו. אז אני מתגנת פה בינתיים את הקישוא. עכשיו אני עושה פטריות. זו הפסטה. כך שני שימשום. אני קצת מחממת קצת חמאה. ואני אוסיף את זה לרוטב שמנת, כי אני רוצה ממש לשים אותו. מה לחם? מלח גס. קצת. המחוות לא מספיק גדולה, נעשה את זה בעדינות. טוב, אז היום אנחנו ביום חמישי, אני עדיין לא סיימתי את ולוגנס, אתמול פשוט הייתי מרוסקת. זהו, כאילו הייתי חייבת לאכול, להתקלח ולישון. אז הבית בלגן, אני הולכת לסדר אותו לוולוגנס 5, אז זה לא יהיה בוולוג הזה, אני רוצה לסיים את וולוגנס הזה ולתת לכם את המתנה של היום. אני גם חייבת להפסיק להעמיד את המצלמה באופן פרוביזורי, שהיא פשוט תישבר וטיפול. היי בייבס, אתן יודעות כבר מי כאן, טובי העורכת, רציתי להכריז על הזוכה. במסלסל של גדעון קוסמטיקס, ג'ני, את הזוכה, מזל טוב, פניתי אלייך גם באינסטוש, ויאללה למתנה הבאה. So, היום אני הולכת לתת לאחת מכן מארז של אסתי לאודר עם שלוש פלטות צלליות, שלוש פלטות? שלוש פלטות צלליות ושלושה ליפסטיקים, אני אראה לכם את הגוונים. יש לנו פלטה אחת, יש לנו פלטה שנייה, ויש לנו, אני אשמור את הניילון, ויש לנו פלטה שלישית, ושלושה שפתונים, שפתון אחד, שפתון שני, ושפתון שלישי אדום משגע. אז אתן כבר יודעות,
כל מה שצריך לעשות זה להירשם לערוץ, לעקוב אחריי באינסטגרם ולעקוב אחרי האינסטגרם של תומי קוסמטיקס. אם אין לכם אינסטגרם, פשוט תפתחו אינסטגרם, תמחקו אותו אחר כך, לא אכפת לי, באמת, תפתחו אינסטגרם, זה הדרך שלי ליצור איתכם קשר. וכמובן להגיב למטה תגובה שלא קשורה לפעילות, לא תומי אני משתתפת או אני רוצה לזכות, לא, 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 תגובה רגילה, אוקיי? ואת האינסטגרם שלכם, כדי שכשאחת מכן זוכה אני אוכל לפנות אליה באופן אישי. אז אני מקווה שנהנתן מהוולוגנס 4, כן 4, ואני כבר מתחילה לצלם הוולוגנס חדש. נתראה מחר, ביי.